בימים שחסר לי, אני מגלה מי משלים לי. ותאמינו לי, עברתי שנים מאוד לא קלות. שנים עם הרבה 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 חוסרים וניסיונות. אבל בהם גיליתי את המלאכים, מלאכים על שני רגליים. מלאכים בודדים יחידים. לפעמים היו אנשים הכי זרים. איך אומרים? לא דם. הם היו מים. אבל הם היו מים טהורים. אז אם קצת נפלתם, אם קיבלתם מכה, אם עכשיו יש לכם צער, עכשיו מגלים מי אוהב, מי באמת. מי נמצא, מי איתך עד שאתה מת. זה הזמן הכי יפה שלך. הזמן שהתרסקת. הזמן שנשארת בלי כלום, ערום. שאתה מרגיש שרוף לבד. בוא נראה מי סביבך יושב. בוא נראה מי מגן עליך. מי דואג לך, עוזר לך, מתקשר אליך. ביום שתקום ושוב יהיה לך, ושוב כולם ירצו להיות סביבך. לפחות תגלה, תגלה דבר אחד, שבחוסר מי היה איתך. בשביל זה נופלים בחיים. בשביל זה מנסים אותנו בחיים. אני יודע את מי אני אוהב. אחרי השנים האחרונות אני גם יודע מי אוהב אותי. רוצה להגיד לכם, אני לא מאוכזב, אבל כל החיים אמרו לי, הלוואי שאחד ממאה יאהב אותך מאלה שאומרים שאוהבים אותך. וזה האמת ככה. אחד באמת אוהב ממאה. תאמינו לי. ולפעמים זה לא הכי קרוב אליך. זה שהכי רחוק ממך. הוא באמת אוהב אותך. לפעמים אתה מגלה שדווקא זה שקרוב אליך, הוא האויב הכי גדול שלך. ועל זה נאמר בדור שבא בו משיח. האויבים לא באים מבחוץ. האויבים באים רק מבפנים. אויבי איש, אנשי ביתו. מהרסייך ומחריבייך. מי שיהרוס אותך, את השם שלך, יגמור אותך, זה הקרובים שלך. ממך יצאו. ממך הם יוצאים. מזה שיותר מדי היית טוב אליהם. ולא ידעת שהם הרעים שלך. לכן הקדוש ברוך הוא הפיל אותך, ריסק אותך, הניח אותך, כדי לדעת עם מי לגדול מחר בחזרה. רגעים קשים, אתה מגלה מי איתך. ברגעים שאתה נשאר, אפילו בלי אוטו משלך, אתה מגלה מי זה ששם לך אוטו בחנייה. וגם אם התאכזבנו, לדעת שהשם לא מאכזב. אולי אנשים טוב לא מחזירים, אבל השם מחזיר דרך אנשים יחידים טובים, והוא מחזיר פי כמה בחיים. לקבל תודה מבשר ודם, זה יפה ונחמד, זה טוב, זה מרים. אבל כשהקדוש ברוך הוא מודה לך, זה מטיס אותך לשחקים.